ההרצאה של יוגב, קיוויתי, היא בעצם מחזירה אותנו, הייתי אומר, לראשית ימי ההיסטוריה של המחקר, כאשר בפסיכותרפיה, כאשר פסיכותרפיה הייתה רק פסיכואנליטית, ומחקר היה כמעט רק מחקר פוזיטיביסטי. ואז באמת הילכו יחד או לא, המיתוס היה שהם לא ילכו. ואז באמת הרבה מאוד שנים אנשים אמרו, טוב, גם כשיש לך CBT וכך הלאה, המערך המדעי וכל זה, אנחנו הפסיכואנליטיקאים והפסיכודינמיים אין לנו הרבה להגיד, כי אין מחקר, וזה היה מיתוס, כי היה מחקר, זה עדיין התחום הנחקר ביותר, ואת שמירת המיתוס הזה יעשה לא אחר הכי מתאים מאשר יוגב קיוויתי, שגם אותו אני זוכר, מהיום הראשון במגמה הקלינית, נרגש שהוא התקבל, והנה, יוגב, דוקטור יוגב קיוויתי היום הוא פסיכולוג קליני, חבר סגל למגמה הקלינית באוניברסיטה, נחשו איזה, בר אילן, כמובן. תחומי העניין שלו הם פסיכופתולוגיה והטיפול בהפרעות אישיות. הוא גם לקח על עצמו משימה מאוד חשובה, במקביל ל-SPR ישראל, יש את הקבוצה למחקר בפסיכותרפיה דינמית, שהיא קבוצה אינטרנטית שבהתחלה ניהל אותה גולן, ויוגב הוא הבא בתור ועושה את זה בזרוע נטויה ובהרבה ידע ובהרבה חריצות. והוא ידבר איתנו, כפי שאמרתי, על ניפוץ המיתוסים בנוגע לבסיס האמפירי שיש לפסיכותרפיה דינה. בבקשה. טוב, תודה גבי. אני קודם כל אתחיל בזה תיקון קטן. אתה זוכר אותי, או אני זוכר אותך יותר נכון, לא רק מהיום הראשון במגמה, אלא מהרעיון קבלה למגמה. שעל זה יש מחקר נפרד. כן. אז כן, אז אנחנו הולכים באמת אחורה הרבה שנים. טוב, אז תודה, אני רוצה ככה קודם כל להודות ולהגיד שאני מאוד שמח להיות פה ולדבר על נושא שהוא קרוב מאוד לליבי. אז תודה למארגנים שארגנו את היום הנפלא הזה, וגם הזמינו אותי להיות חלק ממנו. כמו שנאמר כבר הרבה היום, לפסיכותרפיה הדינמית ולמחקר יש מערכת יחסים מורכבת לאורך השנים. ומה שהייתי רוצה לעשות היום זה איזושהי סקירה עדכנית של איך אנחנו היום מבחינת הבנה של הבסיס האמפירי של פסיכותרפיה דינמית, ולעשות את זה דרך כל מיני מיתוסים שקיימים היום בשדה לגבי הדבר הזה. ואחרי זה, אני לא רוצה רק להסתפק בזה, אני כן רוצה טיפה לנגוע בנקודה של למה זה מעניין ולמה זה חשוב וצריך להיות חשוב לנו, וגם מה אנחנו רוצים לעשות הלאה או מה כדאי שנעשה הלאה כתחום או כמקצוע. אז בואו נתחיל. נתחיל עם המיתוסים. יש לא מעט כאלה, התמקדתי הפעם בשישה, והשתדלתי לתת לכל מיתוס איזשהו שם קליט כזה שטיפה מגלם את המהות שלו. אז המיתוס הראשון, הוא כפרפרז על המשפט הידוע, הוא בעצם לא יהיה כלום כי אין כלום. והמיתוס הזה, יש שתי גרסאות, גרסת האנליטיקאים וגרסת המבקרים, ואני אתחיל דווקא עם גרסת האנליטיקאים. אני חושב שהיא הרבה יותר בעייתית לנו כמקצוע. לפי הגרסה הזאת, בעצם המפגש בין המטפל למטופל הוא ייחודי, הוא לא ניתן לשחזור ולא ניתן לחקירה אובייקטיבית, זה בעצם איזשהו רגע ממש ייחודי שאנחנו לא יכולים באמת לגעת בו באמצעים מחקריים. מי שמוביל את הקו הזה לאורך השנים, בעבר אולי תיאורטיקנים אחרים, אבל כיום אוגדן ואירווין הופמן, ואני אומר את זה בכאב גדול, כאלה תיאורטיקנים מבריקים, שעלה השפיעו לא מעט, אבל יחד עם זאת העמדה שלהם בנוגע למחקר, בעיניי מאוד מאוד בעייתית לנו כמקצוע. ובעצם לפי העמדה הזאת, הפסיכואנליזה היא פשוט מקצוע רומנויטי, כזה שאנחנו מפרשים איזשהו טקסט ספרותי, וזה לא איזו פרקטיקה שנתמכת או נשענת על מחקר. והם אפילו מגדילים ואומרים שיותר מזה, אלה שעוסקים במחקר, הם בעצם עושים את זה כמס שפתיים, כדי לרצות מקבלי החלטות ותומכי המחקר הרפואי, והם לא באמת מאמינים שזה יכול לעזור לנו ולתקן אותנו בשום צורה. באופן מעניין, יש פה הסכמה לא מבוטלת עם הקצה השני של אלה שלא מסכימים, שבעצם המבקרים, אנשים שהם באמת בעמדה הפוזיטיביסטית המוחלטת, שבעצם באים ואומרים, לא ניתן לחקור טיפול דינמי, כי הוא בסוף התיאוריה שהיא לא מדעית ולא ניתנת להפרחה. לא ניתן לייצר ניבויים אמפיריים, והתיאוריה היא נשענת על מושגים שלא מוגדרים היטב ולא ניתנים להפרחה. מי שמוביל את הקו הזה זה הופמן, לא אותו הופמן הקודם, אלא הופמן אחר, והופארט, שכתבו כמה אמרים מאוד, מאוד נוקבים על הדבר הזה. כאשר הייתי רוצה להתחיל לנפץ את המיתוס הזה, ולהגיד שבעצם נכון שהתיאוריה הדינמית היא תיאוריה
עשירה ומסורתית, הכתיבה היא מאוד מרופלת לפעמים, מלאה בז'רגון, אבל כן לאורך השנים היו מגוון ניסיונות מוצלחים בעיניי, לעשות איזושהי הגדרה אופרציונלית לתיאוריה ולטיפול הדינמי. מאמר של ווסטן מ-92, דוגמה מצוינת לזה, ממליץ לכל אחד לקרוא אותו, ויותר מזה, זאת אומרת, לאורך השנים גם נבנו מודלים לפסיכופתולוגיות ספציפיות, לדוגמה המודל של קרנברג להפרעות אישיות גבולית, המודל של מילרוד להפרעת פאניקה, שאני אדבר עליו בהמשך, ואני רוצה לבוא ולהגיד דבר כזה, בעצם המחקר הפסיכודינמי הוא פורם, הוא מסגשג. בפרק שז'אק ברבר כתב ב-2013, יש סקירה עדכנית של התחום, אפשר להתרשם מהאושר וכמה באמת עשייה יש בתחום הזה. ואני רוצה לתת כמה דוגמאות לכל מיני מושגים פסיכודינמיים שהם מרכזיים, מהותיים, עשירים מאוד, שעברו איזושהי אופרציוניזציה מחקרית באופן מוצלח בעיניי. אז קודם כל, בהיבט של איך אנחנו מודדים יחסי אובייקט, או איך אנחנו מודדים יחסי העברה, אז ה-CCRT שכבר הוזכר פה כמה פעמים, הוא דוגמה מצוינת לזה, כלי שהוא מבוסס על רעיון, שתופס בצורה מצד אחד קומפקטית ואלגנטית, מצד שני בצורה עמוקה, את יחסי האובייקט של הבן אדם, ואיך זה יכול להשפיע על העברה. הפרק הזה כשלעצמו, צוטט נכון לאתמול בערב, מעל 1,500 פעמים, כלומר, בכל זאת כלי מרכזי ומצוטט. בהקשר של מיכל מוכל של ביון, אותו מושג מוכר ומפורסם, פיטר פוניגי פיתח את המושג של מנטליזציה, שבעיניי הוא עושה איזושהי אופרציוניזציה לדבר הזה. יש מדד מצוין, מאוד עמוק, גם מבוסס על רעיון, שמודד אותו, והספר של פיטר פוניגי צוטט, שוב נכון, אתמול, 7,000 ציטוטים, כלומר, בהחלט משהו מצוטט. ובסוף, הברית הטיפולית, אותו מושג שהיום הוא שגור בפיו שכל מטפל בכל קלינאי, הוא במקורו מושג דינמי, פותח על ידי פסיכואנליטיקאים, הם אלו ששמו למפה את המרכזיות של הקשר בין המטפל למטופל, והמטאנליזה מ-2000, שנת 2000, צוטטה 4,000 פעמים. שוב, המחקר הדינמי חי ובועט בהחלט. נעבור למיתוס הבא, בעצם המיתוס הבא אומר, אוקיי, נניח שיש מחקר דינמי, אבל עדיין זה לא משנה את העובדה הבסיסית, שהמחקר הדינמי לא עובד, או שהוא לא יעיל כמו טיפולים אחרים. וגם כאן העובדות מראות אחרת, או הממצאים מראים אחרת. יש לנו מגוון מטאנליזות, ואני בכוונה מתמקד כאן על מטאנליזות, אני חושב שהן נותנות שורות תחתונות הרבה יותר מיימנות, שפורסמו כתבי את המובילים ביותר בתחום של פסיכולוגיה קלינית ופסיכיאטריה, שמראים שבעצם הטיפול הדינמי הוא כן עובד, הוא יעיל למגוון של הפרעות, הוא יעיל כמו טיפולים אחרים, כשמשווים אותו לטיפולים אחרים, CBT, טיפולים חווייתיים, אין יתרונות לטיפולים האחרים על פני הטיפול הדינמי, והוא גם יעיל בטיפול בילדים, כלומר במגוון גילאים ואוכלוסיות. אז שוב, פה הממצאים האמפיריים מנפסים גם את המיתוס הזה. אני אבוא למיתוס הבא, שבעצם אני קראתי לו garbage in, garbage out, בעצם הוא אומר, הטיפול הדינמי הוא נראה יעיל, בגלל שהמחקרים שתומכים בו הם מחקרים שנערכו באיכות ירודה, עם קבוצות ביקורת מאוד מקלות, ועם חוקרים שבעצם יש שם הטייה לטובת הטיפול הדינמי. ולכן אם נכנס garbage באמת האנליזה, מה שיצא זה garbage out, ולכן זה אין פה באמת בסיס אמיתי, וגם כאן שוב הממצאים מאוד מאוד שונים מזה. קודם כל הטיפול הדינמי הוא נמצא יעיל בהשוואה למגוון תנאי ביקורת, גם רשימות המתנה, אבל גם טיפולים לכל דבר, טיפולי פלסבו, טיפולי פסיכותרפיה תמיכתיים, הטיפול הדינמי יעיל גם בהשוואה אליהם. כלומר כן יש פה איזושהי הקפדה על פרטים שהיא חשובה, ויותר מזה, מטאנליזה מ-2012 שהיא חשובה מאוד בהקשר הזה, השוותה בין איכות של המחקרים שבדקו טיפולים דינמיים לאיכות של המחקרים שבדקו טיפולי CBT. כלומר, יש כלים היום שבודדים כמה המחקר הוא בסטנדרט גבוה, תקף, משתמש באמת בכלים תקפים, והמטאניזם הזו מראה שוב, מאוששת את מה שאני אומר, אין הבדלים. המחקרים הדינמיים יעילים או איכותיים יותר נכון באותה מידה. ובסוף, עוד ממצא שתומך בזה, זה שטיפול דינמי נראה יעיל, גם כשאנחנו שולטים או לוקחים בחשבון את זה שחלק מהמחקרים נעשו לידי אנשים של תומכי הגישה הדינמית, וזה נכון לגבי כל גישה שנבדקת אמפירית, אז גם אז הטיפולים הם נראים יעילים. אז גם המיתוס הזה מתנפץ. המיתוס הבא, קראתי לו בעצם זה עובד, אבל
בעצם לפי המיתוס הזה, הטיפול הדינמי הוא יעיל, אבל רק ל, לא לבעיות אמיתיות, אלא רק לנשים שאין להם באמת בעיות אמיתיות, שבאים רק להכיר את עצמם, להיות מודעים לעצמם, אבל לא כאלה שבאים עם הפרעות קשות. שוב, גם כאן הטיפול יעיל למגוון הפרעות, פתולוגיות, הפרעות DSM לכל דבר, ואני רוצה לתת שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה, הפרעות חרדה. תחום שמסורתית נחשב המאור של טיפולי ה-CBT, ובצדק, זאת אומרת, לאורך השנים, טיפולי ה-CBT או המחקרים של CBT, שהקפיצו אותנו שנות אור בהבנה שלנו של הפרעות חרדה ובטיפול בהם, ועד היום הם נחשבים הקו הראשון לטיפול בחרדה, ובעיניי בצדק. אבל לצד זה, בעשורים האחרונים, מתחילות להצטבר עדויות לכך שגם הטיפול הדינמי הוא יעיל להפרעות האלה. יש מטאנליזה מ-2014 שמראה את זה, ויש את הפרוטוקול שהזכרתי של ברברה מינרוד, שהוא בעצם פרוטוקול לטיפול בהפרעת פאניקה, שממשיג הפרעת פאניקה כאיזושהי בעיה ביחסים, קושי בלבטא כעס, חשש מנטישה, שמוביל להתקפי פאניקה, ובעצם הפרוטוקול הזה, יש לו תימוכין מחקרי, הוא נראה יעיל, וגם אפילו ההנחות הבסיסיות שלו לגבי מה זה הפרעת פאניקה, נבדקו במחקרים ונראות יעילות. אז גם במרוזים של ה-CBT עדיין יש לנו עדויות שהטיפול הדינמי יעיל, שוב, זה עדיין לא CBT, אני עדיין חושב שאנחנו צריכים עוד מחקרים בתחום הזה, אבל הכיוון נראה מבטיח. הדוגמה השנייה, טיפול בהפרעת אישות גבולית, DBT כיום הוא הטיפול הנפוץ ביותר, הוא טיפול אינטגרטיבי שנשען בעיקר על הגישה הקוגניטיבית התנהגותית, אבל מטאנליזות מהשנים האחרונות, כולל אלו שנעשו על ידי חוקרי CBT, או אנשים שלאו דווקא דינמיים במהות שלהם, מראים שטיפולים הדינמיים יעילים באותה מידה. ואני כולל כאן גם את הטיפול מבוסס מטליזציה של פונגי, גם את הטיפול ממוקד העברה של קרנברג, ובעצם הם יעילים באותה מידה, אין עדויות ליעילות של אחד כלפי השני. זה המיתוס נוסף, המיתוס הבא, קראתי לו, האורך לא קובע, בעצם לפי המיתוס הזה, טיפול ארוך טווח הוא פשוט, או שהוא לא נחוץ, או שהוא לא יעיל, הוא לא תורם שום דבר מעבר לטיפול הקצר, מיתוס כמובן מאוד בעייתי בהקשר של טיפול דינמי, שמסורתית נחשב ארוך יותר, כמובן שגם זה לא נכון בכך היום, אבל מסורתית כן. בעצם במיתוס הזה, גם הוא מתנפץ לא די במהרה. יש מטאנליזות שמראות שטיפול דינמי ארוך טווח יעיל יותר מטיפול קצר, כלומר כשאנחנו מעריכים את הטיפול, נותנים מינון נוסף של פגישות, הטיפול הוא נראה יעיל יותר. לא תמיד, אבל במצבים מסוימים, וגם הדעות מראות שיש גורמים מסוימים או תפקודים מסוימים שאנחנו רוצים לשנות אותם בטיפול, שלוקח להם יותר זמן להשתנות מאשר סימפטומים. לדוגמה, תפקוד באופן כללי בעבודה או תפקוד אקדמי, וגם תפקוד בין אישי, זאת אומרת, יכולת בין אישית, דברים שלוקח להם יותר זמן, הם צריכים קצת יותר טיפול, וחלק מהיתרונות של הטיפול הדינמי מתגלים רק במעקב ארוך טווח. זאת אומרת, לא מיד כשאנחנו מסתכלים לסוף הטיפול, אלא אם אנחנו עושים מעקב אחרי אנשים חצי שנה, שנה אחרי הטיפול, אז אנחנו רואים את היתרונות של הטיפול הארוך או הטיפול הדינמי, ולכן אנחנו, הזמן פה נחוץ, שוב, לא תמיד, לפעמים טיפול קצר הוא מספיק כדי לשים את הבן אדם על מסלול חיים אחר או חדש, אבל הרבה פעמים אנחנו כן צריכים את הטיפול הארוך, ולכן לא הייתי מבטל אותו או זונח אותו כל כך מהר. אוקיי, המיתוס השישי והאחרון, הוא מיתוס שקראתי לו בעצם, אין שום דבר דינמי בטיפול דינמי, בעצם לפי הגישה הזאת, בעצם הטיפול הדינמי הוא לא באמת דינמי, מה שיעיל בו הוא לא באמת דינמי. הוא יעיל בגלל כל מיני גורמים לא ספציפיים. רם בקליפה דיבר היום על גישת הגורמים המשותפים. אז בקצה הקיצון שלה, זה לא נכון לגבי כולם, בקצה הקיצון שלה אנשים יבואו ויגידו, בעצם הגורמים המשותפים, שמשותפים לכל הטיפולים, הם מה שיעיל, ובעצם כל מה שאנחנו עושים, פירושי העברה, עבודה על רפלקציה, זה פשוט איזשהו קישוט והוא לא באמת חשוב. למהות של הטיפול. וגם כאן הממצאים הם מאוד מאוד שונים מהתמונה הזאת. יש תמיכה שהולכת וגוברת, היא שוב די ראשונית, אבל היא הולכת וגוברת, שיש כל מיני מרכיבים מבוססי תיאוריה שאכן פעילים בטיפול דינמי. בדוגמה, העבודה על העברה של, דפוס העברה של המטופל כלפי המטפל, משהו שהוא נראה שהוא חשוב, במיוחד עם אוכלוסיות מסוימות, ואני אגע בזה בהמשך. ניהול יעיל של העברה הנגדית, וזה נכון אגב לא רק למטפלים דינמיים, אלא מטפלים מכל האוריינטציות, מאוד מאוד חשוב להבין את התגובות שהמטופלים מעוררים אליהם בנו, לדעת לנהל את זה באופן נכון, לדעת להשתמש בזה בצורה נכונה בטיפול, לשפר את הרפלקציה והתובנה של המטופלים,
זה משהו שנראה מהותי וחשוב. שינויים באישיות, קונפיגורציה אישיותית, מבנה האישיות, שיפור במנגנוני הגנה אדפטיביים, הפחתה של מנגנוני הגנה לא אדפטיביים, גם כן חשוב. ובשנים האחרונות יש יותר ויותר עדויות גם לכל מיני מרכיבים התייחסותיים או הדדיים של סינכרון וקורגולציה בין מטפל למטופל, וחלק גדול מהעדויות האלה נאסף בבר אילן בקליניקה, ושמענו קצת עליהם היום. אז אם אני אסכם, סיכום ביניים, טיפול הדינמי הוא יעיל, למרות המיתוסים השונים, ניתן לחקור אותו בהחלט, הוא יעיל במגוון הפרעות, מגוון גילאים, במקרים מסוימים יש יתרון לטיפול ארוך על פני טיפול קצר, ויש לנו גם עדויות לזה שהמרכיב המהותי, המרכיב הפעיל בפסיכותרפיה דינמית, הוא אכן דינמי, כמו שהתיאוריה מציעה. אז אוקיי, נניח ששכנעתי אתכם, נניח ששרדתם איתי עד עכשיו, בעצם עולה השאלה, את מי זה מעניין? בעצם המחקר עד עכשיו פשוט אושש את מה שאנחנו יודעים, למה שיהיה לנו אכפת, למה שלא נמשיך לעשות את מה שאנחנו יודעים בכל מקרה. אז כאן אני רוצה להציע שני טיעונים, האחד הוא קונספטואלי והשני יותר פרגמטי. קודם כל ברמה הקונספטואלית, אחד מעמודי התווך של הבריאות הנפשית, לפי הגישה הדינמית, הוא אינטגרציה בזהות. זה דבר שמנבא בריאות נפשית, עמידות לאורך זמן, והייתי רוצה להציע שאותו דבר נכון גם לנו כמקצוע ולנו כפרופסיה. ולכן עמדה שבה יש פיצול בין המרכיבים השונים של הזהות שלנו, היא עמדה, הוא מצב בעייתי, והוא מנבא פתולוגיה של המקצוע. ואני מציע, ואני לא הראשון שהציע את זה כמובן, שהמקצוע שלנו נשען על שלושה מרכיבים, תיאוריה, פרקטיקה ומחקר, והמחקר צריך להיות שותף וערך במערכת היחסים הזו. אנחנו לא טוענים שיש לו איזשהו יתרון או איזשהו מעמד מיוחד, כולנו, כולל החוקרים הקיצוניים ביותר, מטפלים באמצעות תיאוריה ופרקטיקה, אנחנו לא יושבים עם מאמרים מול המטפלים שלנו ובודקים כל פעם מה המחקר אומר שאנחנו צריכים לעשות כרגע, כולנו נשענים על האינטואיציה הקלינית, על ההדרכה, אבל עדיין המחקר הוא חשוב. וזה הטיעון הקונספטואלי. ברמה הפרגמטית, סליחה, ועוד לפני כן הייתי רוצה גם לתת דוגמאות על אנשים שבאמת לאורך השנים עשו את האינטגרציה הזו, זאת אומרת, זה דבר שהוא אפשרי וזה דבר שהוא שינה את התחום שלנו לדעתי. סידי בלט המנוח, אוטו קרנברג, פידה פונגי, כולם דוגמאות מצוינות לאנשים שעשו את האינטגרציה בין מחקר, תיאוריה וטיפול, כל אחד בדרכו, עם דגש, עם דגשים מעט שונים, אבל זה אפשרי וזה באמת חשוב. ועד הטיעון הפרגמטי, אני רוצה להציע דבר כזה, שכדי שהטיפול הדינמי ימשיך להתפתח, ימשיך להשתפר, ושהשיפור בטיפול שאנחנו נותנים למטופלים שלנו ילך וישתפר, אנחנו חייבים את המחקר. המחקר נותן לנו מענה לשאלות שקשה לענות עליהן בדרך אחרת. ויתרה מזאת, אם אנחנו לא נעשה מחקר, אנחנו נהיה עדים לתהליך שאנחנו ברואים אותו במדינות אחרות, שהטיפול הדינמי ילך ויעלם, יהיה פחות יישום והטמעה שלו בשטח, יהיה פחות ייצוג בעמדות מפתח בשדה, פחות מימון שיינתן למחקר על דינמי, על טיפול דינמי, פחות ייצוג באקדמיה, כלומר מי שיכשיר את דור ההמשך של המטפלים, הם לא יהיו אנשים עם השקפה דינמית, ובעתיד גם יהיה פחות מימון של מקבלי החלטות בחברות ביטוח, לא יהיה ניתן לקבל מימון לטיפול דינמי בשדה. ואז אני רוצה להחזיר את השאלה אליכם, בעצם האם זה השירות שאנחנו רוצים להציע למטופלים שלנו, האם זה מה שאנחנו רוצים מהטיפול הדינמי, ואני מניח שהתשובה של מרביתכם, אם לא כולכם, היא לא. אז בעצם מה עושים עם זה? אני רוצה להציע כמה הצעות, שנניח השתכנענו איך אנחנו באמת לוקחים את זה קדימה. וכמה הצעות צנועות, גם עבור המקצוע כמקצוע, כפרופסיה, וגם עבור הפרטים שבתוכו. אז קודם בפרופסיה, אני חושב שאנחנו צריכים להתחייב ברמה העמוקה ביותר, להפסיק את הפיצול בין מחקר לבין פרקטיקה ותיאוריה. הדברים האלה לא סותרים, הם אמנם נמצאים באיזשהו מערכת יחסים דיאלקטית, אבל הם חשובים, ולכן אנחנו צריכים להתחייב קודם כל לזקק ולדייק את התיאוריות והמודלים שלנו. זאת אומרת, הכתיבה העשירה היא חשובה, ועוזרת לנו להבין את התיאוריה ברמה החווייתית ודרך ההבנה של, בדרך ממש החוויה האישית שלנו, אבל לצד זה אנחנו גם צריכים תיאוריות קצת יותר מזוקקות ומדייקות שאפשר לעשות להן אופרציונליזציה. ויותר מזה, אנחנו צריכים להתחייב, לשנות את האופן שפה אנחנו עובדים על סמך ממצאים מחקריים. והכוונה היא לא למחקר בודד שכל יום שנתפרסם מחקר אנחנו נרוץ ומיד נשנה את מה שאנחנו עושים, אבל אם מתגבשת תמונה של עדויות עקביות שתומכות בכיוון מסוים, אנחנו צריכים לאמץ את זה כמקצוע. אבל המחקר הוא לא רק לנועד לאשש את מה שאנחנו יודעים או להיות מספתיים, הוא באמת אמור להנחות אותנו בטיפול.
אני רוצה לתת דוגמה אחת שאני חושב שהיא ממחישה את הנקודה הזאת. אחת מהסוגיות שלאורך השנים קיימת בעולם הדינמי, היא בעצם האם אנשים עם יחסי אובייקט פגועים או עם הפרעות אישיות קשות, האם הם יכולים להפיק תועלת מפרשנויות, האם יכולים להפיק תועלת מעבודה על העברה, או שהם פשוט לא בשלים לזה וצריך לחכות, קודם כל שהם החייב שילו ואז יהיה אפשר לעבוד איתם. מי שמייצג את העמדה שאסור ואי אפשר לעשות את זה, זה אולי וויניקוט וקורות, ככה אולי בכתיבה המוקדמת שלהם, אבל מישהו יותר מזה, פילפונגי וטיפול מבוסס מנטליזציה, שמדברים על זה שפרשנויות הן לא מתאימות. מנגד, אוטו קרנברג ואחרים מדברים על זה שכן כדאי ורצוי, ודווקא אותם אנשים הם אלו שיפיקו את התועלת מפרשנויות העברה, והממצאים בשנים האחרונות הולכים ומתגבשים ומראים שאכן כן יש מקום לפרשנויות העברה, דווקא עם אותם מטופלים עם יחסי אובייקט פגומים, דווקא עם אותם אנשים שיש להם הפרעות אישיות, הם אלה שמפיקים הכי הרבה תועלת מהפרשנויות האלה. ולכן המחקר פה יכול לתת לנו כיוון או מענה לאיזושהי סוגיה שמטרידה אותם בו השנים. זה כפרופסיה. טוב, כפרטים בודדים, מה ההמלצות שלי? קודם כל, לאמץ עמדה סקרנית כלפי מחקר. זה אומר להיות חלק מרשימות תפוצה, לנכוח בכנסים, כדוגמת הכנס הזה, שמנסים לעשות את השיח הזה ואת האינטגרציה, ולקרוא מאמרים, לצורך מחקרים באופן ביקורתי כמובן, אנחנו כולנו אנשי מקצוע, זה הפררוגטיבה שלנו להיות ביקורתיים כלפי מה שאנחנו צורכים, בהחלט, אבל לצורך מחקר, וגם לעשות מחקר, כמובן באופן ביקורתי, ולעשות מחקר יכול בכל מיני רמות, יכול להיות חוקר שמוביל מחקר, וגם מטפל שלוקח חלק במחקר קיים, וזה לא חשוב באיזה סטינג אנחנו נמצאים, קליניקה פרטית, מערכת ציבורית או מערכת אקדמית, בכל מקום אפשר לעשות מחקר, ואני חושב שלאורך היום נתנו דוגמאות מאוד טובות לזה, זה דבר שאפשר ומאוד מאוד רצוי לעשות. אז אם השתכנענו ואנחנו רוצים לעשות מחקר, רציתי ככה להציע מהן הסוגיות או השאלות הבוערות שנשארו פתוחות שכדאי שנתמקד בהן. אז קודם כל ברמה של מנגנונים, אנחנו צריכים להבין מה ממה שאנחנו עושים הוא יעיל, וחשוב שנמשיך לעשות אותו. מה מיותר, כלומר הוא לא יעיל, אבל הוא גם לא מזיק, ואפשר אולי לוותר עליו. ומה מזיק? יכול להיות שיש דברים שאנחנו עושים, שעבור אנשים מסוימים הם מזיקים והם מיותרים, ואנחנו לא צריכים לעשות אותם. יותר מזה, אנחנו צריכים גם לחקור את התרומה הייחודית של הטיפול הדינמי. זאת אומרת, איפה הוא כן מועיל ואיפה לא. עבור מי ועבור לא. מה מנבא, מי יגיב לטיפול דינמי, יותר טוב מאשר טיפול CBT, ולהפך. הדברים האלו חשובים. אנחנו צריכים גם להראות את הקוסט אפקטיביות מבחינת ההכשרה, המשך וההשקעה הכספית של הטיפול הדינמי. טיפול דינמי הוא טיפול קצת יותר מורכב ממודלים אחרים, לוקח זמן ללמוד אותו, לוקח זמן ליישם אותו. אם אנחנו לא נראה שההשקעה הזאת היא בעצם מחזירה את עצמה, ולהחזיר את עצמה דרך בכל מיני מובנים, אז הטיפול הדינמי הוא בעצם ייעלם, כי יש אלטרנטיבות פשוטות וזולות יותר. יותר מזה, ברמה יותר גלובלית, אני כן רוצה להציע, אנחנו גם צריכים לחקור את התיאוריה הדינמית הבסיסית. כל מיני הנחות כמו הנחות לגבי הלא מודע. היום, בעולם הפסיכולוגיה, מה שלא נכון אולי לפני כמה שנים, יש הכרה שקיים לא מודע, אבל כן יש עדיין ויכוח שהאם הלא מודע הזה הוא פשוט תהליכים שעברו אוטומטיזציה, ולכן הוא לא במודעות, או האם זה תהליכים שנדחקו באופן מוטיבציוני בחוץ המודעות. התיאוריה הדינמית יש פה עמדה בנושא, יש לה מה לתרום, ואני חושב שאנחנו כחוקרים או כאנשי מקצוע יכולים לתרום ולהשאיר את המחקר שנעשה בנושא הזה, ולכן אנחנו באמת צריכים להיות עסוקים בדברים האלה. אז אלה כמה הצעות שלי, כמובן שיש עוד הרבה כאלה, לא חסר מה לעשות, המלאכה היא מרובה, אבל אני כן רוצה ככה לעצור בנקודה הזאת ולפתוח את זה לשאלות, התייחסויות, אם יש זמן. חשוב לי לשמוע מה אנשים חושבים על זה, אני חושב שזה נושא הזה בליבנו, וזה בעצם העתיד של הטיפול הדינמי. אז אני אעצור כאן. תודה רבה. יוגב, זה היה, כן. בבקשה. זה היה מרתק, ואני חושבת מקיף בצורה בלתי רגילה, ואפשר לצאת מכל שקופית. יש פה שאלה שבועז שאל גישאל, ואני רוצה להשמיע אותה בקול רם, ו... הוא שואל האם מבלי להתווכח עם התרומות הרבות של המחקר, גם במישור הפרגמטי וגם להוכיח שטיפול פסיכודינמי משפיע על מדדים פסיכודינמיים ומייצר כל מיני השפעות, האם, נקרא לזה, האם העיסוק של המטפל במדדים או הניסיון של המטפל להיות קשוב למדדים מוגדרים, אין לו מחירים ביחס לאיזושהי גישה כמו שאוגדן ואופמן אולי מייצגים באופן שהוא יותר רדיקלי, איזושהי גישה שמנסה לא
לעשות סכמטיזציה, או פחות סכמטיזציה. זאת אומרת, האם עצם הניסיון, מה המחירים של עצם הניסיון לסכמטיזציה, ושוב בועז מדגיש שזה לא כדי לזרוק את התינוק עם האמבט, אלא כדי להפנות זרקור אל, אל המחירים של הסכמטיזציה. אז אני חושב שאני סך הכל מסכים עם, עם האמירה הזאת, אני חושב שאנחנו כל הזמן במתח תמידי בין, להיות, לא יודע, מובנים, או לבוא עם איזושהי אג'נדה מראש לטיפול, לבין להגיע ללא זיכרון ולתשוקה. ואני רוצה להגיד שהמתח הזה הוא חשוב, חשוב שנחזיק אותו בראש. כי יש יתרונות להגיע פתוחים, ולתת לדברים שעולים פשוט לעלות כשלעצמם, לראות מה עולה ולתת לזה את הביטוי, אני יכול לחשוב על אין ספור דוגמאות של הדברים שזה קרו, אבל לצד זה אני חושב שיש גם ערך באג'נדה. אני, את הגישה שאני היום עובד איתה, והכי הרבה זה גישה טיפול ממוקד העברה, שכן יש לה אג'נדה, אתה נכנס לטיפול עם אג'נדה, אבל האג'נדה הזאת היא כן חופשית, זאת אומרת, היא לא חונקת והיא לא מכתיבה, וזה לא דיקטטור שישב עליך ואומר לך מה לעשות. היא כן אומרת, תזכור תמיד את ההמשגה, מה יש לך, איך אתה תופס את המטופל ולאיפה אתה רוצה להגיע איתו. יחד עם זה תהיה פתוח לראות איפה הדברים עולים. אז אני חושב שזה נכון גם ברמה קלינית וגם כחוקר, זאת אומרת, גם כחוקר אם אתה מפעיל איזשהו מדד, עדיין יש חשיבות להבין. אני חושבת שהכוונה לא הייתה רק, אם אני הבנתי את בועז נכון, הכוונה לא הייתה רק לשאלה לאפשר למטופל להעלות את מה שעולה, אלא לשמוע אותו, לנסות לא לשמוע אותו רק דרך המדדים או הסכמות. כשהדברים... אוקיי, אז כן, אז תודה על הבהרה. אז קודם כל, כשאני אומר מחקר, אני אולי התמקדתי במחקר יותר כמותי, אבל אני כן לוקח בחשבון מחקר איכותני, וגם המחקר התיאורטי שבו אז דיבר עליו, אני חושב שאלה נדבכים חשובים. ויותר מזה, אני במחקרים שאני ערכתי עד עכשיו, חלק גדול או אחד הדברים שאני למדתי אותו ממנו הכי הרבה, זה בסוף הטיפול או בסוף המחקר, לשבת לדבר עם המטופל, להבין את החוויה שלו, להבין איך הוא ראה את הדברים. זה לא רק אגב מטופל, גם נבדק בניסוי במעבדה, אצלי כל ניסוי מסתיים בזה שאנחנו שומעים את החוויה של המטופל והנבדק, והרבה פעמים הדבר הזה הזין אותנו, עזר לנו לנסח את השערות הבאות, והרבה פעמים מה שאנחנו חשבנו שקורה לא בדיוק קרה, ואנחנו בהחלט חייבים להיות פתוחים לדברים האלה. אני לא חושב שאנחנו, כמו שבועז אמר, אנחנו לא זורקים את התינוק עם המים, אנחנו רוצים להשאיר את התינוק, ואנחנו צריכים לשלב בין המתודות השונות, והמפתח לבריאות הנפשית, של המקצוע, כמו שאמרתי, הוא באינטגרציה, ולא לשמוט אף אחד מהחלקים. מעולה. אני כן חייב לציין כאן, רוצה לציין כאן, מעבר באמת לניפוץ השיטתי של המיתוסים, המחקר האחרון שאני מעורב בו, יחד עם קבוצת לכל נפש, הוא כאילו against all odds, זאת אומרת, אנחנו באים עם טיפול פסיכואנליטי די אורתודוקסי לחולים, שהקריטריון לקבלתם לפרויקט הוא, אף אחד במרפאה לא רוצה לטפל בהם, אחד, שניים, חולים קשים, הפרעות אישיות, חולים כרוניים, וכך הלאה, והקריטריון היחיד מבחינה זאת שמכניס אותם, שהם רוצים טיפול. כשהתחלנו עם הדבר הזה, שהוא נראה מטורף לחלוטין, מה פתאום טיפול פסיכודינמי לחולים כרוניים שאף אחד לא רוצה לטפל בהם, אפילו בתרופות כבר, זה התחיל כאילו מתוך אמונה, אבל אז אילן אמיר, בעקבות התורמים שלו, אמר, אני מוכרח לצרף לזה גם מחקר, הוא גייס אותי לעניין הזה למחקר תוצאה מבוקר מאוד פשוט. תוצאה מזה, הצלחנו להראות שנחסכו אלפי ועשרות אלפי שקלים בעלות הבריאות, בעלות שירות הבריאות לחולה הזה במרפאה, מול מה שהיה קורה איתו בבית חולים. זה התחיל לעניין, בתי חולים ממשלתיים כשריפה בשדה קוצים, כתוצאה מהמחקר. זאת אומרת, האפשרות להראות באופן אמפירי שיותר זול לך בעשרות אלפי שקלים להחזיק את החולה הזה כשהוא בא למרפאה פעם בשבוע, משל שהוא מושפז שנים על גבי שנים, ירידת הימי הממוצע, ימי האשפוז של החולים האלה הייתה כל כך דרמטית, זה פשוט דבר מדהים. זה היה בהחלט, זאת אומרת, פה אפשר היה לראות שום דבר מההתחלה לא התאים, לא האוכלוסייה, לא הטיפול, לא המאצ'ינג ביניהם, רק העובדה האמפירית של מה הראה המחקר, עדיין פוזיטיביסטית.